כימאי, דוקטור לכימיה, 15 שנה בארץ. אני הבאתי לאורן את אמא שלי, יש לה בעיות עם צוואר ואיזון, סחרחורות, אורן עזר לה מאוד, תודה רבה לאורן. אני ממש ממש מודה לך, והיות שזה גם כל כך פוטוגני ויפה, אז אני מבקש ממך גם את האישור להשתמש בחומר הנדרש לצרכים שלנו. תודה.